שחור לבן ועוד תוכנית מלחמה שהיא גם בזמן בחירות, ולא רק הבחירות לרשויות המקומיות שכנראה תתקיימנו במועדן, אנחנו כבר רואים את הקרב על הבחירות הארציות, ראינו את האירוע אתמול להחזרת היישוב היהודי בגוש כתיב, כאשר ברור שכל אחד מהמשתתפים שם כבר קורץ לבייס ולבוחרים, אבל אנחנו החרדים שאלנו את עצמנו מה עושה שם שר מיהדות התורה, מפלגה שהכריזה בבירור שהיא מעדיפה להימנע מלהתערב במהלכי המלחמה, אבל המפלגה שמתערבת ויש לה נציג בקבינט, בקבינט המלחמה ושרים בממשלה, זו ש"ס. איתנו נמצא השר יואב בן צור, שלום לך. שלום וברכה ושלום לך ולכל הצופים והמאזינים. נכון שהוא לא מהמפלגה שלך, אבל בסוף ש"ס היא היחידה שלא הייתה אתמול בכנס החזרה לגוש כתיף. בוא נראה מה אמר השר גולדקנופ, שר חרדי בממשלה. אין ספק שחידוש היישוב היהודי במקום יהיה תיקון עוול היסטורי שיסייע בהגנה על עם ישראל וארץ ישראל. אם אכן ממשלת ישראל תקבל כזו החלטה, הרי כשר הבינוי והשיכון אפעל כדי ליישם את החלטת הממשלה ולסייע בשוב של חבל הארץ הזאת ולחדש ימינו כקדם. אתם לא הייתם שם, אתם מתנערים מהקריאה הזאת? כי נתניהו אמר, עמדתי לא השתנתה. אנחנו לא עכשיו מדברים על עמדות כאלה ואחרות, אנחנו חושבים שבזמן מלחמה צריך להיות מאוחדים, יהיה עוד זמן לדברים הללו, אם כן או לא, זה לא הזמן כרגע. כרגע עם ישראל נמצא במצוקה ובצרה, צריך לפתור את הבעיות שהוא נמצא בהם, ואחר כך כשנסיים את המלחמה ונסיים את הדברים, יהיה זמן לדברים הללו ולהחליט כן או לא. אנחנו חושבים שהעיתוי והזמן הוא לא נכון עכשיו. זה קצת מחבר לי לדברים ששמענו מגדי איזנקוט, עם המטען שלו כמי ששחל את בנו, והוא יושב בקבינט המלחמה, והוא אמר, אנחנו היום אחרי השביעי באוקטובר צריכים לדבר אחרת, צריכים ללכת למהלכים בקונסנזוס. זאת אומרת, אתה אומר, הצעד הזה של הליכה של שר חרדי לכנס הזה, הוא היה צעד מוטעה. לא, אני לא שופט בני אדם, ואני לא אחראי על גולדקנופ, הוא לא מהמפלגה שלי. אני יודע להגיד את, את הדבר התנועה, והתנועה שלנו כרגע מחפשת את המחבר ולא את המפלג. אבל אתם לא הייתם שם כי לא הוזמנתם. זאת אומרת, הוזמנתם ובחרתם שלא להגיע לכנס הזה. אני חושב שאנחנו חושבים, כולם יחד, חושבים שזה לא הזמן לנושאים הללו, ולכן לא היינו שם. אנחנו כרגע מתרכזים כולנו בשירות שאנחנו נותנים לציבור, ובנושא של המלחמה, כדי לראות איך עוזרים לעם ישראל, ואיך מדינת ישראל יוצאת מהמצור והמצוק הזה שבו היא נמצאת. אבל הסיפור הזה משליך. תראה, לכם יש עמדה אחידה בשעס. מצד שני, הקואליציה הזאת, כאשר ראש הממשלה אומר דברים ברורים, אנחנו שומעים את העמדה שלך שגם מגיעה מקבינט המלחמה, והנה 10 שרים, חלקם חרדים, חלקם מתוך הליכוד, באים לשם לכנס ומביעים עמדה לעומתית לממשלה. כולם יכולים להביע עמדות. בסופו של דבר, אנחנו כרגע לא מביעים עמדה, אנחנו נמצאים כרגע ועסוקים כרגע בקבינט המלחמה עם יושב ראש תנועת ש"ס הרב אריה דרעי שנמצא שם, והוא הדבק שמחבר בין כולם שם, ואנחנו נמצאים במציאות שלנו, השרי ש"ס וחכי ש"ס, שנמצאים בעשייה הציבורית לטובת השירות שצריכים לתת לעם בשעה הזאת, והם צריכים את העשייה הזאת, וצריכים את השירות הזה שנותנים בהם, אנחנו לא עסוקים בדברים אחרים. אבל אני בכל זאת רוצה לחדד את הנקודה, כי זה לא רק בהקשר הזה, אנחנו רואים את הסיפור של הסיוע ההומניטרי, שגורמים מתוך הקואליציה, אני לא מדבר כבר על השר לביטחון פנים, מעודדים את עצירת המסעיות. זאת אומרת, הממשלה נוקטת בצעדים, ומן הצד השני אנחנו רואים שהקואליציה עצמה לא יודעת לייצר קו אחיד. רבותיי. זה קריאת תיגר מתוך המחנה שלכם. אבי, מי שיודע לתכלל את הדברים האלו, קבינט המלחמה. יש לו את הפרטים שלנו אין, יש לו את השיקולים שאנחנו לא יודעים אותם. אין לנו את כל הפרטים. מאוד קל להגיד, אל תכניסו סיוע הומניטרי, מאוד קל להגיד, תעצרו את הכל, אבל אנחנו לא יודעים את הפרטים. ומי שלא יודע את הפרטים, ומי שיודע את הפרטים, זה קבינט המלחמה. הפרטים הם ש-70% נופל לידי אנשי החמאס. והשאר גם עדיין, ולמרות זאת צריך להעביר את הסיוע. אני לא יודע צריך להעביר, אני יודע שיש החלטות של קבינט המלחמה, שהוא יודע את כל הפרטים. הוא גם יודע אם זה נכון ש-70% עובר לחמאס, גם זה הוא יודע. והוא עושה את מה שהוא עושה, כנראה משיקולים ביטחוניים בלבד. אלה הם שיקולים אחרים. זה לא שעכשיו הם פתאום נהיו אוהבי העזתים, אלא הם עשו את זה משיקולים ביטחוניים, ולכן אני סומך על האנשים שנמצאים שם, שהם בעלי ניסיון גדול, בעלי ניסיון גדול. שרים כולם מתוך הקואליציה, אומרים לך, חלק מהקונספציה של השביעי באוקטובר הייתה, ששמחנו על עיוור, ואמרנו, יש שם את בעלי הניסיון, יש את ראשי הצבא,
אנשים שמנהלים את המערכת המדינית מזה 15 שנה, וראינו לאן זה הוביל אותנו. עוד יגיע למה אי אפשר להפעיל שיקול דעת וביקורת? עוד יגיע הזמן לבדיקה של מה היה בשביעי באוקטובר. אין לי ספק שכל המערכות ייבדקו, וכל המערכות יצטרכו לתת דין וחשבון על מה שקרה. אבל כרגע, שאנחנו באמצע מלחמה, והחיילים שלנו נמצאים שם, ונמצאים בסכנת חיים כל יום, ומוכנים למסור את עצמם ולמסור את הנפש, אני חושב שהדרך היחידה היא שיש קבינט מלחמה שמנהל את המלחמה, לתת לו לנהל את זה עם כל השיקולים. ימין. אני קורא לכולם, בלי יוצא מן הכלל. החיילים, תסתמו את הפה. לא תסתמו את הפה. ותנו לנהל, תנו לקבינט לנהל. אני לא אומר תסתמו את הפה, אני לא אומר את זה. כל אחד יכול להגיד דעתו ועמדתו. אבל כרגע, מי שנמצא ומצוי בפרטי הדברים, זה קבינט המלחמה. לכן אני אומר, תנו להם את השיקולי דעת שלהם, והם לא יכולים עכשיו לקבל החלטות כתוצאה מלחצים כאלה ואחרים, אלא רק מה שעיניהם רואות והם יודעים, מבחינה כללית, מדינית, רוחבית. טוב, אני מתקיל אותך על שרים מהליכוד ושר מיהדות התורה, אבל בוא נראה משהו שקשור אליך. אני אולי אפתיע אותך, כי את התמונה הזאת שלחנו לנו על קנה חייל מילואים מעזה. תסתכל, הרב בן צור, תודה רבה מעזה, וידענו גם את הפרטים. כן, הנה. מופתע. לא ראית את זה. לא, ממש לא, אני ממש מופתע. ומה שאני שומע זה שאתה מוביל איזשהו קו פתוח לחיילי מילואים, שחוזרים הביתה אחרי 3 חודשים, והמשק ממשיך קדימה, יש כאלה שפתאום רואים שהמשך העבודה במשק בא על חשבונם. האם אתה יכול לספר לנו מה קורה? רבותיי. האם יש תופעות כאלה? כן, לצערי כן. חוק חיילים משוחררים, תשתת אל 1949, אוסר על פיטורי חייל מילואים שלפחות שירת יומיים, במשך 30 יום, יום שירותו במילואים. אגב, אני שוקל להרחיב את זה אפילו ל-90 יום כרגע, על חיילים שהיו כל כך הרבה ימים וכל כך הרבה חודשים במילואים. לא ייתכן שמעסיקים יבואו, כשחייל מסר את נפשו, כדי להגן על מדינת ישראל, כדי לתת למנוע הצמיחה של הכלכלה, שיוכל להמשיך לנסוע ולהצמיח את הכלכלה במדינת ישראל. ובזמן שהוא שמר עלינו, כשהוא חוזר, המתנה שהוא מקבל זה מכתב פיטורים. אני קורא, וזה קורה? זה קורה לצערי. רחבה, זה לא תופעה מעבר רחבה. מעבר למה שאתם צפיתם במשרד העבודה, זאת אומרת, זה, הופתעתם לרעה? הופתענו לרעה שבכלל יש מישהו שעושה את זה. היינו פתוחים שכולם יבינו שאנחנו בעת אחרת, אנחנו בזמן אחר, ואנחנו מבינים את האירוע, ומבינים את אלה שמסרו והתנדבו אפילו ללא צו 8 והלכו והגיעו כדי לשרת. ואני אומר לך שוב שאנחנו מופתעים ומאוכזבים אפילו. אני רוצה לומר דבר אחד. מי שרוצה לפטר חייל מילואים, יש ועדת תעסוקה במשרד הביטחון, שצריך להגיש בקשה אליה לקבל היתר. ללא ההיתר שלה, הוא צפוי דרך מנהל האכיפה וההסדרה, לקבל כנסות מאוד גבוהים, וגם באמצעות הוועדה לתעסוקה בביטחון, גם לקבל סנקציות כאלה ואחרות. ולכן, מה שאני מה מצא... אתם מתכוונים לעשות כנגד התופעה הזאת? כל חייל חוץ מילואים. חוץ מהכלים השגרתיים שיש. כל חייל מילואים. תקימו איזשהו מטה, משהו ש... כל כן, חייל מילואים יפנה למוקד 2570. אני מקווה שאני לא טועה במספר של המוקד, 2570 כוכבית, יפנה למוקד הזה, ויקבל מענה מיידי, מנהל אכיפה והסדרה אצלנו, יטפל באופן מיידי באותו מעסיק. הוא יכול לקבל כנסות של עד כמעט 40,000 שקל, על עצם מכתב הפיטורים עצמו. ואנחנו נמנע את הפיטורים האלה של חיילים האלה. לא צריכים עכשיו לנצל את העובדה, ולתרץ תירוצים של כל מיני תירוצים אחרים שהם באים כדי לפטר אותם, של חוסר רלוונטיות, של אולי תפוקה נמוכה וכו' וכו'. זה דברים שלא מקובלים. חייל מילואים יש לו הגנה מפני פיטורים, ואני שוקל להגדיל את זה מ-30 יום ל-90 יום. אני שוקל ואולי אני אעשה את זה כבר בימים הקרובים. זה צריך להיות בהחלטת ממשלה או בהחלטת כנסת. שלי, בהחלט תקנה. בהתחלת זאת אומרת, בחתימה שלך. חתימה שלי, ואני שוקל לעשות את זה מאוד, ואני חושב שאנחנו נעשה את זה, כדי באמת לתת להם ביטחון והגנה, לפחות 3 חודשים. מדהים שקורות תופעות כאלה, זה פשוט בלתי יאמן. אי אפשר להבין את זה. קשה לי להבין מעסיקים שעושים את הדברים הללו. מאוד קשה לי להבין. איפה הוא קרה? מה עם המילואימניקים העצמאים אבל, שלהם אין את ההגנה, כי הם בסוף, העסק שלהם זה הם עצמם, והם חוזרים. באמת, שוקת שבורה. לא, זה לא שוקת שבורה, יכולים לפנות, וגם הם מקבלים סיוע. יקבלו סיוע באמצעות ביטוח לאומי, יקבלו סיוע באמצעות מס רכוש, יקבלו את כל הסיוע הדרוש לאותם. אבל גם שם לפרוצדורות, אתה מתחיל לא, את התהליך. אנחנו מאוד, ובינתיים הוא צריך להביא עכשיו לחם הביתה. אבי, אנחנו מאוד מאוד מורידים חסמים ובירוקרטיות, אנחנו עושים את הכל שזה יקרה כמה שיותר מהר, ואנחנו ברוב המקרים גם מצליחים. תמיד יש יוצאים מן הכלל. אי אפשר לתת 100% פתרונות. אבל אנחנו בהחלט משתדלים להקל מעליהם כמה שיותר, לפתור להם את הבעיות, כדי שבסופו של דבר אנשים האלה יוכלו לחזור לחיים נורמטיביים, אחרי התרומה הכל כך גדולה, והכל כך מסירות נפש שהייתה להם.
בזמן המלחמה, לתת להם לחזור לחיים רגילים. אבל אתה אומר, יש טלפון יהודי. יש טלפון יהודי. ואתה כשר מבטיח לעקוב אחרי הפניות האלה. אני מבטיח לעקוב אחרי הפניות האלה. דוח יומי, דוח אני מקבל דוח יומי ממנהל אכיפה והסדרה. בנושא הזה ספציפי. בנושאים הספציפיים, גם בנושאים של חיילי המילואים, גם בנושאים של הפיתורים, גם בנושאים של נשות חיילי המילואים, שגם להם עשינו הקלות. הורדה של שעות העבודה, עזרה בבייביסיטר, עזרה בכל... אישה נמצאת לבד בבית, צריכה לגדל את הילדים, מידך צריכה ללכת לעבודה. אז נתנו הקלות, ביקשנו בהסכמים עם המעסיקים, שירודו להם שעות עבודה, היא תוכל להוריד שעות עבודה, אולי שעה בבוקר מאוחר יותר כדי שתפזר אותם, שעה מוקדם אחר הצהריים כדי שתוכל לאסוף אותם, בכל אופן היא לבד. בעלה נמצא במילואים. גם על זה נתנו את הדעת, וגם על זה שלא יכולים לפטר את אותם נשות מילואים, גם הם, וגם כאן אנחנו נמצא דרך להאריך את הימים שבו לא יכולו לפטר אותם. נשמע, אתה נשמע לי בדבריך שר מאוד ציוני, ולמה אני אומר את זה? כי אנחנו תוך כדי דברנו, אני מקבל שאיבט ליברמן מפרסם אמירה, הוא אומר איזושהי אמירה על כך שש"ס ויהדות התורה מפלגות לא ציוניות. השר בן צור, אתה ציוני? אני מציע. אתה ציוני? אני אוהב ציון יותר מהרבה אנשים. אוהב ציון, ואני מרגיש את עצמי יהודי שבא לארץ ישראל ונמצא בארץ ישראל, כי אני אוהב את ארץ ישראל, ואני חלק ממדינת ישראל, ואני רוצה לומר לכל מי שאומר כך, אנחנו אוהבי ציון האמיתיים. מה זה לא ציונים? רוב המצביעים שלנו הם משרתים בצבא. רוב האנשים שלנו, ש"ס היא מפלגה חברתית. היא גם מפלגה חרדית. אבל היא מפלגה חברתית שדואגת לכולם. אתה יודע מה אמר לי הרב עובדיה יוסף? יש כאן איזשהו אבסורד. רוב המצביעים, יכול להיות שהם באמת משרתים, אבל רוב הילדים של חברי הכנסת לא משרתים. זה חלק עכשיו, מהאבסורד של מפלגת ש"ס. בסדר. וגם על התופעה הזאת צריך לדבר. אוקיי, אני שאלתי. אבל קודם כל, לגוף העניין, גם במישור היחסים שלכם. כידוע לך, אני קצין בצהל, הייתי במילואים. אוקיי, שירתי בצבא. בתקופות שאפשרו לי לשרת, ואני קצין בצבא, אבל מעבר לזה, אני רוצה לומר דבר. אבל היום השאלה הזאת מתחדדת. אני רוצה לומר דבר. שרואים את מחיר הדמים שמשלמים המגזרים האחרים, אל מול המגזר החרדי, שואלים האם יבוא פה שינוי. בשש אחרי המלחמה לפחות. אנחנו לא יודעים כרגע. בואו נסיים את המלחמה עכשיו. זה לא הזמן עכשיו לפתור את הבעיות הללו. לא עכשיו ומתי. לפחות כאמירה. אחרי המלחמה, גם לא כאמירה. אחרי המלחמה. לא, כי האמירה שמי שלא לומד יתגייס, זה כן אמירה שש"ס יודעת לומר? בוודאי, מי שלא לומד... כי ביהדות התורה ששאלתי וישבו פה גמגמו. לא. בש"ס אתם יודעים לומר, ליצור לפחות מערך שמי שלא לומד ילך להתגייס? מי שלא לומד בהחלט מקומו שילך לצבא. זה לא, הישיבה זה לא מקום מפלט למי שלא רוצה ללכת לצבא. להיות רשום בישיבה, לא ללמוד בישיבה, זה לא המקום. המקום הוא שמי שלא לומד, החלטת שאתה לא רוצה ללמוד ואתה לא יכול ללמוד, וזה מלאכה קשה מאוד ללמוד. ללמוד כל כך הרבה שעות כל יום, זה מלאכה קשה מאין כמוה, שאני אומר לך שהרבה אנשים רגילים לא היו עומדים בדבר הזה, ובחור ישיבה שיושב ולומד, אנחנו מלאי הערכה אליו, אבל מי שלא לומד, מי שרק הישיבה זה איזשהו רישום בשבילו, מבחינתנו שילך לצבא. ותסכימו אבל לעשות צעדים אופרטיביים כדי ליצור את המסלולים האלה, לעבות אותם, כדי שלא נראה את האנומליה הזאת היום, ובסוף מגיעים לבתי העלמין ורואים. אי אפשר להסתיר את זה בתקופת מלחמה. רבותיי, אני אומר שוב, כל הדברים האלה מקומם בשיח שיהיה אחרי המלחמה. השיח עכשיו הוא לא בריא, הוא לא נכון. אבל יהיה שיח כזה. יהיה שיח. זאת אומרת, מה שהיה לא יהיה. כנראה שיהיה שיח. אני לא יודע מה שהיה לא יהיה, להגיד מה התוצאות של השיח הזה יהיה, אבל יהיה שיח. אבל שוב אני אומר, אנחנו עכשיו נמצאים בעת מלחמה. אנחנו תורמים, הציבור החרדי תרם, במתנדבים, בזקה, באיחוד הצלה, בהצלה, במקומות נוספים שתרמו. בסיוע לתומכי לחימה, באוכל שהם הביאו, במתנות שהם עושים. הציבור החרדי תרם תרומה מכרעת במלחמה הזאת. הוכחנו שאפשר לתרום גם אם לא משרתים בצבא, אז תומכים. ותרמנו, זה נכון, אבל דווקא בגלל ותרמנו, זה שואלים, למה לא יכול להיות שחלק מאותם מתנדבים לזקה, למד"א ולארגונים אחרים, נראה אותם גם בתוך עזה. רבותיי, לוקחים את הסיכון האישי שלהם. א', נהרגו אנשים, גם מהצלה ואיחוד הצלה. נהרגו אנשים, נפגעו אלה של מתנדבי זקה, נפגעו כולם בפוסט טראומה, אנשים שם, חלקם, אפילו שמעתי שהלכו לעולמם כתוצאה מההתקף לב שהם קיבלו, כתוצאה ממה שהם ראו. רבותיי, אנחנו תורמים, בסדר? עכשיו, לא סופרים תרומה של אנשים לפי מספר ההרוגים, עם כל הכבוד והערכה, לא סופרים את המספר הזה, אלא בסופו של דבר, תסתכל על עצם העניין עצמו, שהיה גיוס, כולם התגייסו, כולם באו ועזרו. אז היו תמיד, גם בזמן דוד המלך, היו כאלה שיושבים ומתפללים ולומדים, והיו כאלה שהולכים למלחמה. וגם פה זה נמצא. מה יקרה אחרי המלחמה? מה יהיה השיח אחרי המלחמה?
זאת חזון המועד. הוויכוח הזה לא ייגמר, אבל לקחתי ממך שני דברים, שתי אמירות חשובות. א', שאתה אומר שמי שלא לומד וסתם רשום אפילו בישיבה שילך להתגייס. דבר שני, אתה אומר, נצטרך לדבר על זה ביום שאחרי, כי מה שהיה כנראה לא יהיה. ואני רוצה לשאול אותך על אומר האמירה, איווט ליברמן, היה נראה שהוא מתקרב לעבריכם, אפילו הציע את אריה דרעי באי אמון קונסטרוקטיבי כמועמד לראשות ממשלה, ופתאום האמירה הזאת, מה הסיפור שם? תראה, אני חושב שבעת הזאת זה לא הזמן לענות לו, או להתמקח איתו, או להתווכח איתו, זה לא הזמן, ממילא אנחנו עכשיו לא נמצאים במערכת בחירות, ולא עכשיו הנושא של הקמת קואליציה כזאת או אחרת, זה לא המקום. הרב אריה דרעי, יושב ראש תנועת ש"ס, קרא לו להצטרף לממשלה, משום מה, וזה לא יצא לפועל, זה לא הסתדר, זה לא יתארגן. לא יודע, אני לא שופט. הקריאה הזאת עדיין בינה עומדת מבחינתכם, אתם רוצים לראות את איווט בממשלה? אני לא יודע. שכבר לא. אני לא יודע מה קורה עכשיו, אבל בזמנו, יושב ראש התנועה קרא לו, באבירות גדולה, שם את כל המשקעים הצידה, שהוא קיבל אחריות לאומית, ואמר, בוא תצטרף גם אתה, הוא רצה גם שיאיר לפיד יצטרף. אבל הם לא הרימו את הכפפה, ולא הגיעו. היה להם תנאים שלא היו מקובלים על מי שהיה עכשיו באותו זמן שביקש להכניס אותם. התנאים לא היו מקובלים לצערנו, והם לא נכנסו לממשלה. הם לא נכנסו לממשלה. ולכן זה לא הזמן עכשיו להתעסק עם זה, מה הוא אמר, שיגיד על כל אמירה של מן דהו אנחנו צריכים להגיב. אני חושב שהמשכיל בעת ההיא ידום. טוב, בוא נדבר רגע, אתה יודע, אנחנו בסך הכל מדברים על כל המעטפת של הממשלה, אבל אי אפשר להתעלם מהעומד בראשה בנימין נתניהו, שנראה שמי שכבר התחיל בקמפיין של הניצחון המוחלט, זה אומנם לא נשמע משהו על רקע הנפילות שחוזרות של הטילים, אבל איך אתם רואים את זה? האם באמת ש"ס תתייצב לימינו של נתניהו גם אחרי המלחמה? אני אומר שוב, אתה עוד פעם מושך אותי לכיוונים של אחרי המלחמה. אני אומר, בוא נראה, המלחמה עוד לא נגמרה. למה? תוך כדי, אנחנו שומעים את הקריאות להדחתו. אז יש קריאות להדחתו, באמצע מלחמה, באמצע מלחמה, לא מחליפים ממשלה, נקודה. אי אפשר באמצע מלחמה, לא משחקים שעוברים את הכלים, מחליפים ראש ממשלה. איך זה נראה? איך זה ייראה כלפי האויבים שלנו? מה, אתה עכשיו תלך למערכת בחירות כדי לבחור ראש ממשלה אחר? איך זה נראה כשלחצי עם אין אמון? אין אמון, אבל כרגע זה הממשלה שקיימת. אין ברירה, איתם ממשיכים. היא התחילה את המהלכים, היא צריכה להמשיך אותם והיא תמשיך אותם. שזה זה ממשלה. אחרי המלחמה, כל אחד יחשוב מה שהוא רוצה לחשוב. תהיה קואליציה, תהיה, לא תהיה קואליציה, לא תהיה, אבל כרגע זה לא הזמן להתעסק עם זה בכלל. אני חושב שזה סתם מחליש, וסתם מחליש את החיילים שלנו. החיילים שלנו בחזית רוצים אחדות. אתה יודע מה שאני ביקרתי אתמול אצל חמש משפחות, של חיילים שנפלו בקרב. אתה יודע מה כולם מבקשים? מה כולם מבקשים? אחדות, אבל הקריאה הזאת נכונה גם לגוש הימין, לא רק לגוש השמאל. מבקשים להמשיך את המערכה, לא לעצור, לא לעצור, שנשאר כולנו אחד. אם תעצרו, על מה הקורבן שהקרבנו? גם במחיר של עסקת חטופים, זאת אומרת, אתה נגד עצירת המלחמה, אני לא אמרתי עכשיו, גם לטובת עסקה? אני לא אמרתי עכשיו דבר כזה. כשתבוא עסקה, יש קבינט המלחמה, שיקבל החלטה, כמו שאני יודע עד עכשיו, לא הייתה עסקה רצינית שהוצאה מהצד השני. אדרבה, ישראל הציעה עסקה, הם לא קיבלו את העסקה הזאת. ואתה חושב שההפגנות האלה והקריאות האלה מחלישות את ישראל מול החמאס? אני מבין, ישבנו עכשיו בסיעה עם משפחות חטופים, שמענו את הכאב שלהם, הסכמנו עם הכאב שלהם. אנחנו חושבים שפדיון שבויים זה אחת המצוות הגדולות שישנם, צריכים לעשות את הכל כדי לשחרר את החטופים. מה זה הכל? בסוף השאלה, מה זה הכל? אנחנו לא יודעים... האם הכל זה כולל עצירת המלחמה? אנחנו לא יודעים... שחרור אסירים, מדובר ביחס אנחנו, של כיוון, 300 ל-1? תשמע, כיוון שאני לא יושב בקבינט המלחמה, אני לא יודע מה ההצעות, אני לא יודע מה ההשלכות. יש דברים שלא מספרים, זה סודי, משאירים את זה בתוך החדר פנימה, וזה בסדר גמור, ככה זה צריך להיות. אז אני לא יודע להגיד לך תשובות מה המחיר שצריך להיות, או מה המחיר שצריך לשלם. זה שיקולים צבאיים, שיקולים ביטחוניים, שיקולים מדיניים, מתערבבים פה הרבה, וכמובן, הרצון של כולנו זה להחזיר את כולם הביתה, וכמה שיותר מהר, אין שאלה כזאת. אנחנו מרגישים את כולם כאחינו, ואנחנו רוצים אותם פה חזרה הביתה, אין ספק. מה המחירים שיצטרכו לשלם? את זה אני משאיר באמת למקבלי החלטות שהם באמת בעלי ניסיון גדול, ושמים שאנשים מאוד רציונליים, מאוד רציונליים, שהחשיבה שלהם היא חשיבה לטובת מדינת ישראל. איך אתם ערוכים כמשרד עבודה לתרחיש קיצון של כניסה למלחמה בצפון, ושם אנחנו יודעים שהספיגת הטילים כאן באזורי המרכז, בכל רחבי הארץ, עלולה להשפיע דרמטית על המצב של המשק, על עצם היכולת לקיים משק תקין. אין ספק. אז לכן יש לנו את אגף החירום אצלנו,
שהוא בעצם גם בתחילת המלחמה הזאת מתכלל את המפעלים החיוניים שצריכים לעבוד בשעת מלחמה. כמובן שאם תהיה מלחמה בצפון, אני מעריך שחלק גדול מהמשק יושבת, ואנחנו נערכים גם לזה, אבל ישנם מפעלים חיוניים, הן ביטחונית והן כלכלית. ואז נראה גם איזושהי קריאה מקדימה להגירת מזון, והן מים. והן כלכלית, אני לא יודע, אני לא חושב, אני לא יודע מה יהיה. אז אני חושב שכרגע מלאי המזון בארץ, אני לא אחראי לזה, זה משרד הכלכלה, אבל מלאי המזון בארץ קיימים, אבל אנחנו נותנים צווי חירום וצווי עבודה למאפיות, ולכל המפעלים שמייצרים מזון חיוני, נותנים אישור למפעלים חיוניים, לעתים מוצאים צווים לעובדים, שצריכים להגיע לאותם מפעלים, צווים שבעקבותם... זה קורה גם היום אגב, חייבים. במפעלים בצפון, שאתם מוציאים צווי הבאה לעובדים? לא. שהם צריכים להגיע? לא, כרגע... אז מה עשיתם עם המפעלים באזורים ההם? עשינו, במפעלים שרוצים לעבוד שם, אז הם עובדים. אם זה מפעל חיוני ביטחוני, אנחנו בדרך כלל לא מגיעים לזה. כשצריכים להגיע, אז מגיעים, אז כן נותנים, אבל זה בשוליים. זה לא בכמויות שאנחנו חשבנו שנצטרך לעשות. ועל הרקע של כל השיחה הזאת, אני רוצה לשאול אותך, אתה בסוף גם נציג של תנועה פוליטית ש"ס, שעשתה כמה מהלכים בגזרה הפנים חרדית השבוע בבית שמש, עשיתם מהלכים של קיבוץ כמה חצרות. האם זה הזמן ללכת למאבקים פנים חרדיים מקומיים, כשאנחנו רואים את אווירת המלחמה? אנחנו לא הולכים מאבקים פנים חרדים, הרי הפך, אנחנו מאחדים, תראה, מאחדים את אגודת ישראל. לא צריך לדחות את הבחירות האלה? מאחדים את אגודת ישראל, מאחדים את החסידויות. על כל איחוד? מה זה יפה? זה על חשבון איזשהו פירוק, ככה זה אצלנו. מי אמר שזה פירוק? זה לא פירוק, זה איחוד, ההפך. הם אף פעם לא היו יחד בתוך המערכת הבחירות, הם תמיד התמודדו בנפרד שם. אז גם עכשיו מתמודדים בנפרד. השינוי הוא במי תומכים לראש העיר. אתם מחבקים את אגודת ישראל כל כך חזק, עד שבדגל התורה שומעים את הקנק. אני מקווה שבסופו של דבר, מה הדברים הללו יצא רק טוב, מערכת הבחירות יום אחד, לאחר מערכת הבחירות, אנחנו מחבקים את כולם, ונשתף פעולה עם כולם, לטובת הציבור שנמצא בכל עיר ועיר, שבה מתקיימים הבחירות. אני מקווה באמת שמערכת הבחירות אכן תתקיים ב-27 לפברואר, ולא יהיה דחייה נוספת, ככה אנחנו מקווים וככה אנחנו מאמינים, ולשם זה הולך, ובעזרת השם התוצאות, איך שהם יהיו, תהיינה תוצאות טובות. אני רק יכול לסכם ולומר שקיימנו כאן ראיון די ארוך עם שר חרדי ציוני, על מלא. תודה רבה לך, שר. תודה רבה לכם. ציונות כנראה עניין של הגדרה, אבל נמצא איתנו כעת מי שלא יהיה פקפוק בהגדרתו כציוני, גאה, חבר הכנסת גלעד קריב, שלום לך, ערב שלום, טוב. שלום, שלום. תדע מה, באווירה הזאת אולי של אחדות השורות, אני רק רוצה לומר שזה חלקו השני של ראיון שקיימנו כאן פעם בעבר, היא בהתנצחות, ואולי אפשר לדבר גם ברוח הימים האלה, לשבת ולדבר גם על נושאים אחרים. כנראה שיש לנו נושאים אחרים. יש לנו הרבה נושאים, ולא צריך להגיע לימים הללו כדי... זה גם נכון. כן. בוא נראה אבל אמירה של נתניהו על הניצחון המוחלט, כן. ואשמח לשמוע ממך אם אתה מזדהה איתה. בבקשה. לצערי, יש בתוכנו מי שבוחרים להטיל ספק בנחישות שלנו וביכולת שלנו לנצח. קולות מרפא הידיים, ביניהם כל מיני לשעברים, מנסים לזרוע ספק, דכדוך, פסימיות. אז אני רוצה לומר לכם, אזרחי ישראל, הקולות האלה הם מיעוט קטן. הם טועים והם מתאים. אנחנו ננצח ניצחון מוחלט, והמחויבות שלנו לנצח ניצחון מוחלט היא הערובה החשובה ביותר והראשונה להשגתו. עם האמירה הזו של ניצחון מוחלט, אתה יכול להזדהות? לא. אתה יודע למה? כי בראש וראשונה הדברים של ראש הממשלה מלמדים שהוא בעיקר עסוק בימים אלו בניהול קמפיין פוליטי ולא בניהול המלחמה. אתה יודע, אחד ההבדלים הגדולים בין המנהיגים המשמעותיים של מדינת ישראל שהובילו אותנו לניצחונות בשדה הקרב לבין המנהיגים הערבים כדוגמת נאסר, היה בדיוק הנושא הזה שאנחנו לא מתרברבים. שאנחנו עושים את הדברים בשטח, אבל בשפה צנועה. שפה מתלהמת, שפה יהירה, זו שפתם של מנהיגים שנכשלים במשימתם. מי שמצליח במשימתו, לא צריך את דברי הרעב האלה. אני מאוד מודאג. אבל נגיד, להציב יעד של ניצחון מוחלט, זה קצת מזכיר אפילו, הרי הוא תמיד... אני רוצה לומר לך, אחרי השבעה באוקטובר... נתניהו תמיד מוציב כמודל לצ'רצ'יל, אז אלה אמירות ששמענו במלחמת העולם השנייה מצ'רצ'יל, שאמר, עד הניצחון המוחלט לא נתקשר. מה לנתניהו? כי הצבת מטרה זה לא דבר גרוע. מה לנתניהו ולצ'רצ'יל, חוץ מזה... בדיוק, אני לא יודע. אולי. מכל מנהיגי בריטניה... לא, אבל האמירה הזאת בסוף
כדרך לא אגב... לא נוכל להרשות לעצמנו להמשיך כמדינה, כדרך אגב, אז אני אשאל אותך אחרת, רק אם תוכל... לא, אבל זאת נקודה מאוד חשובה. כי אין שום ספק שבטווח הארוך, ישראל לא יכולה להשלים עם הנוכחות של חמאס ככוח צבאי שולט, ואפילו ככוח אזרחי ברצועת עזה. יש פה קונסנזוס בציבור הישראלי. אבל אין שום קשר בין דברי הרב הללו לבין השגת המטרה, להפך. דברי הרב הללו נועדו להסתיר כשלים גדולים מאוד בהתנהלותה של ממשלת ישראל. אנחנו גילינו שבוע שעבר שראש הממשלה מסתיר מידע מהקבינט. אנחנו הרי הבנו שהוא כבר סיכם עם האמריקאים על הכנסת הסיוע ההומניטרי, שכדרך אגב אני תומך בו. נתניהו הכחיש אגב. הוא אמר שגם לגבי הקמח היה דיון. אבל הכחיש, הכחיש, הכחיש. אבל אנחנו בדיעבד מבינים שנתניהו לא רק משקר לציבור, נתניהו משקר באופן סדרתי לחברי עשייה שלו, לחברי הממשלה שלו, וככל הנראה אפילו לשרי הקבינט. אז אין שום... הדיבורים הללו מחלישים את העמידה של מדינת ישראל. נתניהו, תראה, הרי האיש הזה, כל מוצאי שבת... אבל האמירות האלו, האמירות, אתה קורא לזה אמירות רב, אולי זה בא פשוט... לצק את איזשהו מורל בקרב הלוחמים, על ניצחון מוחלט ועל השמדת האויב. ראינו אגב גם בהג, שזה בא מפי כל בחירי המדינה, מהנשיא הרצוג, עבור לגלנט. לא, לא, לא. אתה בעצם אומר... לא, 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 לא. אתה בעצם אומר לכולם, תנמיכו ווליום? אין מה להשוות. ראינו את גדי אייזנקוט אגב עושה את זה. אין מה להשוות בין הדברים שנאמרו בימים הראשונים, אחרי האסון של שמחת תורה, לבין הנאומים הללו, שהם חלק מקמפיין בחירות פוליטי. עכשיו תראה, אתה מדבר איתי על מורל של עם, על מורל של לוחמים, אתה יודע איך ראש ממשלה מעלה מורל? הוא יוצא מביתו ביום השבת, ניגש לאותן 10 משפחות חטופים, שמבלות את השבת על המדרכה מול האחוזה שלו בקיסריה, שם להם יד על הכתף, אומר להם, שרה ואני מזמינים אתכם לשיחה, גלויה, בגובה העיניים, בלי תקשורת, בואו תיכנסו לסלון שלנו, אני רוצה לשמוע אתכם, אני לא אתן לכם את כל התשובות שאתם רוצים לשמוע, אבל אני רוצה לדבר איתכם כדבר אך אל אחיו הפצועים. זה מעלה מורל. מסיבות העיתונאים שאיתם, המלאה ומלכה, שראש הממשלה עושה בשבתות האחרונות, שנועדו רק לקחת את תשומת הלב מההפגנות של משפחות החטופים, זה מעלה מורל? הרי תראה מה קרה כאן, התחלנו את המלחמה עם תחושת החדות. והאמירה שלו, אני אלחם בחמאס ואתם תילחמו בי. תקשיב. אני אומר, אין כאן גם טעות, ואני רוצה להזכיר גם בעניין, הקשר הזה חלילה לא את המשפחות, אלא אולי את מטה החטופים שלוקח גם את האג'נדה להפלת הממשלה. לא, זה לא נכון. כחלק מהמחאה הזאת, תקשיב, אולי אבל, זה מה שגורם גם תקשיב, לימין, אבל זה ממש... להריש קצת בצד השני. תראה, מכיוון שאני קצת מכיר את הפעילות של המטה. אני ממש מהיום שהוקם המטה, אמרתי, אני בא לראות, ללמוד וגם לסייע. הייתי שם גם ביום הראשון, אנשים אני, מדהימים. עכשיו אני באמת אומר לך, זה פשוט השמצה. הבוגר פשוט של מפלגה שלכם, אמילי מואטי, נכון, אח שלה ואחרים. אבל אתה יודע מה אחד הדברים החשובים? הגיעו בלי למצמץ באותו יום. אתה יודע מה אחד הדברים החשובים? שבאותו מטה, אני אומר לך, גם יושבים אנשים שתפיסת עולם הפוליטית שלהם היא ימין מוחלט. אני אומר לך את זה. עכשיו, האמירה הזו... אמרת, נכנסים לזה, היו תקריות שם בהתחלה, עם זלמנוביץ' ואחרים. אבל זה לא נכון. מטה החטופים... האם לא היה נכון להפריד את זה לגמרי מפוליטיקה, ולהגיד, אנחנו רק למען החטופים? קודם כל, זה מה שעושה מטה החטופים. וזה מה שעושות המשפחות... אז מאיפה מגיעה התחושה בימין? יש תחושה כזאת. לא, אני אומר לך מאיפה מגיעה התחושה בימין. זה שישנם גם לא מעט קבוצות מחאה, שגם מדברות על נושא החטופים, בסדר גמור, הן מדברות גם על הכשל בטיפול של ביישובים בצפון, הן מדברות גם על התקציב השערורייתי, והן מדברות גם על נושא החטופים. אבל תשים לב להקפדה היתרה של מטה החטופים, בסדר? שההפגנה מדי מוצאי שבת בכיכר החטופים היא רק על החטופים, והחבר'ה שמתכנסים בכיכר הבימה, בוא, אם הם רחליטים בסוף העצרת שלהם על הקדמת הבחירות לבוא לכיכר החטופים, אי אפשר למנוע את זה. אני אספר לך סיפור. אני הייתי לפני 10 ימים במוצאי שבת, בעקבות הידיעה שנתניהו לא טרח אפילו לצאת לומר שלום למשפחות החטופים, אני נסעתי לקיסריה.
ואני ראיתי את ההפגנה בעד הקדמת הבחירות במקום אחד. הוא אמר אגב שהוא לא ידע בכלל. איזה לא ידע. אני מניח שאתה מאמין לו באמונה שלמה. כמו שאני מאמין לו בכל יתר הדברים. אני ראיתי הפגנה שקורית להדחתו, ובמקום אחר לגמרי את משפחות החטופים, וכאשר אנשים זלגו מהפגנה אחת לשנייה, אנשי מטה החטופים עמדו עם מגפון, אני הייתי שם ואמרו, אנחנו מבקשים מכם, מן הרגע שאתם מגיעים לפה, תפסיקו עם הקריאות הפוליטיות שקשורות בהדחת נתניהו. פה מדברים רק חטופים. עכשיו, תראה, בשבועות האחרונים, וזה דבר מאוד לגיטימי, כי אני חושב שאנחנו חייבים להזין ביראת קודש, למה שיש לכל משפחות החטופים לומר. אבל אם אתה כבר מדבר על... הייתי אומר קודש הקודשים. אם אתה כבר מדבר על הפוליטיזציה של הנושא... זה במעמד המשפחות השקולות, אפילו... בוודאי, אני... מבחינת הסיטואציה הרגשית שלהם, זה אפילו גרוע יותר. בוודאי, כן. אבל אני רוצה להזכיר לך מה קרה כאן. בשבועות האחרונים, גורמים פוליטיים בימין, פעלו על מנת להביא כל אלטרנטיבי למטה החטופים שלוחץ על קידום עסקה. חלקם זה מבני המשפחות עצמם. לא, אני אומר, משפחות החטופים. לא רק שהוא לגיטימי, צריך להתייחס אליו ביראת קודש, אבל אם מדברים על ניסיון לאזן פוליטית את האמירה של משפחות החטופים, אז דווקא מן הצד הימני באו ואמרו, אנחנו מחברים בין נושא החטופים לבין אג'נדה ביטחונית מדינית שהיא גדולה מנושא החטופים, וגם זה לגיטימי. דוגמת הסיוע ההומניטרי, נגיד המחאה הזאת נגד הסיוע ההומניטרי, לגיטימית בעיניך? למה אגב שם אנחנו לא רואים את מתי משפחות החטופים ולו כאמירה? אני אומר לך מסיבה פשוטה. קודם כל, מחאה היא דבר לגיטימי. וכמי שבמשך 9 חודשים ליווה... וזה שהמשטרה סירבה לפנות אותם, כנראה בעידודו של השר בן גביר זה לגיטימי גם כן בעיניך? תראה. מכיוון שאני לאורך 9 החודשים הראשונים של השנה דרשתי מהמשטרה מתינות וסובלנות מאוד גדולה כלפי ההפגנות הדמוקרטיות, כולל ברגעים קשים של חסימת איילון, אז מקובל עליי שהמשטרה נוהגת בזהירות רבה ובכפפות של משי, בוודאי במשפחות חטופים ובתומכים שלהם. כבר רואה את בן גביר מרתוות את האמירה הזאת. לא, אתה זו. שזה יזיק לו בבייס. בן גביר לא ראוי לא להיות שר ולא להיות חבר כנסת. לצערי, אני אישית נכשלתי בלשכנע את בגץ לפסול אותו. הצלחתי לשכנע את בגץ לפסול את מרזל ואחרי זה את גופשטיין. אותו לא הצלחנו, את התוצאות אנחנו רואים היום, אבל תראה שנייה, אני רוצה לומר משהו על הסיוע ההומניטרי ולא על זכות המשפחות למחות. אפרופו לפסול, אי אפשר להימנע מלשאול מדוע אתם לא... תכף נדבר על אופר כסיף, אבל בואו רגע משפט על הסיוע ההומניטרי. תראה, נקודה שבעיניי לא נידונה מספיק בשיח הציבורי בישראל בנוגע לסיוע ההומניטרי. יהיה סיוע הומניטרי, הוא או ייכנס דרך ישראל, או שבסוף הוא ייכנס דרך מצרים. מדינת ישראל בעצם דרשה ממצרים לא להעביר ישירות מרפיח סיוע הומניטרי, כדי שאנחנו נוכל לבדוק אותו. עכשיו תעזוב רגע את עניין החטופים, אני לא אפשר לעזוב אותו, אני אומר רגע מבחינה ביטחונית תאורה. אם ישראל לא תעביר את המסעיות האלה דרכה, הם יעברו בלי פיקוח. הם יעברו בלי פיקוח, ויהיה בהם אמלח לטובת החמאס. ולכן, אתה יודע, עת לעשות לאדוני הפרו תורתך. אין מה לעשות, הרע במיעוטו, מכיוון שהעולם לא יאפשר לשני מיליון פלסטינים לגבוע ברעב. תעזוב את זה שאני חושב שזה גם לא נכון מבחינה יהודית, מבחינה ערכית, אבל תעזוב את זה. אנחנו בסוף צריכים את התמיכה האמריקאית והבינלאומית, ראינו את אנחנו בעיקר צריכים... הבינלאומי לצדק, אנחנו... ואת ישראל גם טועה בזה שהיא לא דואגת למנגנון חלוקה אחר, שיגיע ישירות לידי האזרחים האזדים, כי אנחנו שומעים על הנתונים, 70% נופלים בידי החמאס. כן, אבל אני... יש כאן טעות גם כן בטקטיקה שהממשלה הזאת נוקטת בה? תראה, יש פה מציאות בעייתית מאוד שצריך להתמודד איתה. אינני יודע, אני באמת אומר, אני לא יודע האם מבחינה מבצעית, צבאית, יש לישראל אפשרות לעשות את זה. אני לא יודע. אם יש אפשרות צבאית, לוגיסטית, שהסיוע ההומניטרי יחולק על ידינו, מבלי לפגוע במאמץ המלחמתי, מבלי לסכן באופן דרמטי את חיילי צה"ל, אז בוודאי שצריך לעשות את זה. אני רק לא בטוח שזה אפשרי, וכשאני צריך להכריע בין מסעיות... סמוטריץ' למשל מדבר על סוג של מנהל אזרחי,
שיוכל לבצע דבר כזה. תראה, סמוטריץ' מציג לנו חזון בלעות. חזון בלעות. וסמוטריץ' מצד אחד הוא רציני. שאלה מה אלטרנטיבה. פרס היה שואל מה אלטרנטיבה לחזור לעזה. לא, אני אומר לך. היום השאלה מה אלטרנטיבה, לצאת מעזה. אני אומר לך מה. אין מנוס. אני אומר לך מה אלטרנטיבה. האלטרנטיבה מאוד מאוד ברורה. ישראל צריכה לשמר שליטה ביטחונית ברצועה. ישראל צריכה להיות מסוגלת בשנה הקרובה להתמודד עם השאריות של החמאס, וכנראה יש לא מעט שאריות, כוחות הצבאיים. אבל ישראל אסור לה, אסור לה לנהל את החיים של 2 מיליון פלסטינים, ובטח אסור לה להקים יישובים ישראלים יהודים בלב האוכלוסייה הפלסטינית. אז בוא נראה אגב, נראה את מה שהיה את רק חגיגת אתמול הריקודים. בלילה. את החגיגה שהייתה כאן במנייני האומה בירושלים. כן. אנחנו רואים את הריקודים, אבל בסוף גם אתה, כאדם חובש כיפה שמכיר את המשמעות של ריקוד, כן, ולא ניכנס עכשיו לנושאים תיאולוגיים, היה לנו מזה מספיק ברעיון הקודם, אתה מבין שזה לא באמת שהם רוקדים על אדם. היא זה הנותנת. זה קצת דומה לשירה שאנחנו רואים, שאתה רואה זמרים שמגיעים לבתי עלמין. לא, אני פה אני לחלוטין לא מסכים איתך, ודווקא מכיוון שגם אתה וגם אני מכירים את תורת הניגון ואת תורת הריקוד. יש ניגון ויש ניגון, יש ריקוד ויש ריקוד. בעצרת למען החטופים שנערכה בכותל המערבי בהשתתפות רבבות במעמד הרבנים הראשיים, לא ראית מעגלי ריקודים כאלה. ראית מעגלי ריקודים צנועים, חרישיים, של ניגונים שיש בהם זעקה, שיש בהם בכי, שיש בהם הרבה... שבויי השם ישובון. ובדויי השם ישובון ברינה. אבל ציון ברינה. הוא כן. בציון ברינה. אבל כשהם שרו ובדויי השם ישובון, הם לא חשבו על החטופים. הם חשבו על שיבתם לגוש קטיף. איך אני יודע? כי מה לעשות? אנחנו שמענו את כל הנאומים. עכשיו, לא רק שמדובר פה בטעם רע. תעזוב, אני לא צריך לומר עוד... אז בוא נראה קטע מהנאומים ונתייחס לזה כמובן. של אהובך, בן גביר. איך אפשר שלא? מה זה? כן. היום כולם כבר מבינים גם... שבריחה מביאה מלחמה, ושאם רוצים שלא יהיה עוד פעם שביל העשירי, צריך לחזור הביתה ולשלוט על השטח. וכן, גם להציע פתרון מוסרי והגיוני ותורני והלכתי, עידוד הגירה וחוק עונש מוות למחבלים. להוציא אותם להורג, נוחבה אחרי נוחבה, מחבל אחרי מחבל. אומר בן גבירים, אם העזתים רוצים ללכת, תנו להם ללכת. טוב, אז בוא רגע, אז, רגע שנייה, בוא רגע נעשה כאן סדר. קודם כל, האיש הזה שייך לזרם בפוליטיקה הישראלית, שלמשל התנגד לנסיגה מסיני. האם הבריחה במרכאות שלנו מסיני תרמה לביטחון ישראל או הזיקה לביטחון ישראל? אתה יכול לדמיין את מדינת ישראל היום בלי הסכם שלום עם מצרים ובלי הסכם שלום עם ירדן, שני ההסכמים הללו, בניגוד לשטויות... ארבעה עשורים הוכיחו את עצמם. בניגוד לשטויות של נתניהו, אתה זוכר שנתניהו הסביר לנו ששלום עושים רק תמורת שלום. מנחם בגין לא חשב ככה, הוא החזיר שטח גדול פי 2 משטח מדינת ישראל הריבונית. אז גם אם ירדן... יציגו לך מנגד את אוסלו וההתנתקות, בסדר גמור, תקשיב, כדרך אגב... שבצד השני יש חומים, ואומרו לך בסוף ההתיישבות, לא נכון. ההתיישבות מביאה ביטחון. פשוט לא נכון. זה פשוט לא מחזיק מים. כי תראה, אם ההתיישבות מביאה ביטחון... עובדה שביהודה ושומרון אתה לא רואה את מה שקורה בעזה, כי יש התיישבות. סליחה, זה פשוט לא מתכתב עם המציאות. אם ההתיישבות הייתה מביאה ביטחון, אז איך אתה מסביר את הטבח של 7 באוקטובר שקרה בהתיישבות? אם בהגדרה התיישבות מביאה ביטחון, אז לא היה אמור להיות אסון שמחת תורה. הרי הייתה התיישבות עד התלם האחרון. איפה קרה הטבח של שמחת תורה? הוא קרה בתוך ההתיישבות.
אז קודם כל, התיישבות מביאה... אולי כי לא הייתה להם מנטליות של יישובי ספר, כמו שיש למתנחלים ביהודה ושומרון. אולי, אולי... הם הרגישו יותר מדי ביטחון במקומות שלהם, וזה גם מה ששיברו להם. מכיוון שכבודו מכיר את סיפורי הגבורה של כיתות הכוננות של הקיבוצניקים, אז הטווח הזה היה פי שלושה גדול, אם הייתה לחברי כיתות הכוננות בקיבוצים, כשהם חיכו 10 שעות להגעת כוחות הצבא, אם הייתה להם מנטליות, אתה יודע... של אנשי שמאל חלושים. אז אנשי השמאל בישראל הם לא חלושים. פתחנו בציוני במקום שבו תעבור המחרישה, שם יעבור קו הגבול. נכון. אין ערך יותר לאמירה הזאת. בוודאי שיש. תראה איך אנחנו מבלבלים מושגים. המשפט שהגבול ייקבע בתלם החקלאי האחרון, נכון ושריר. אני רק רוצה את הגבול, לא בלב 2 מיליון פלסטינים. מכיוון שאני רוצה את הגבול מחוץ לרצועת עזה, אז שם עובר התלם החקלאי האחרון. אני לא רוצה את הגבול באמצע רפיח, מכיוון שזה לא יביא ביטחון. בואו רגע נדבר, תראה, אני מאוד נזהרתי, וגם אני אזהר לעד, מלשים את האשמה באסון הנורא הזה, על כתפי איזשהו סקטור, מי שרצח זה החמאס, לא איזשהו קהל ישראלי. זו אמירה אבל... חשובה כשהיא באה ממך. בוודאי, אני לא העז... לא, אני יכול לדבר על המחדלים של הממשלה, אני יכול לדבר על הכישלון של מפקדים בצהל, אני יכול לדרוש אחריות מהדרג הפוליטי, מהדרג הצבאי, אבל אני אאשים ישראלים באסון הנורא הזה, אבל צריך רגע לדבר גם על העובדות, לא על אשמה קולקטיבית. בקיבוצי עוטף עזה ומושבי עוטף עזה, לא היו כוחות צבא. הסיבה שהאסון הזה לא קורה ביהודה ושומרון, הוא כי יש שם 36 גדודים, לא כי יש שם 500,000 מתנחלים. אבל אולי זה מה שצריך להיות בתוך עזה. למה? ביהודה ושומרון יש להם מודיעין. אני רוצה... מודיעין אנושי, בסוף הרי גם עם זה נפלנו. תקשיב. טוב, אבל הוויכוח הזה לא ייגמר. אני רוצה לשאול אותך, אבל איך אתה בסוף כחבר כנסת... כלומר, רק תסביר לי איך... מפלגת העבודה מתייחס למציאות כזאת שאנחנו עדים לה בסקרים, שבן גביר מקבל נושק ל-10 מנדטים, ואתם מתחת לאחוז החסימה. רגע, משפט אחד על מה שאמרנו, ואז אני מבטיח את המשפט הפוליטי. תראה, מי שרוצה לחדש את ההתיישבות בלב עזה, צריך גם להסביר לנו איך ישראל עומדת נגד ציר איראני, שבו החמאס זה השחקן החלש, איך היא עומדת בלי התמיכה של הקואליציה הבינלאומית בראשות ארצות הברית. בסדר? אני מוכן להקשיב למי שיש לו תיאוריות על ביטחון ישראל דרך חידוש ההתיישבות בלב עזה, אבל שיהיו הגונים, שיסבירו לנו איך אפשר היום להתמודד עם החיזבאללה שהוא איום יותר גדול מהחמאס, ועם איראן שהיא איום יותר גדול מהחמאס וחיזבאללה גם יחד, מבלי התמיכה המסיבית, לא הפוליטית, במשלוח תחמושת. איך, איך, אני לא מבין. כולם מבינים שלא יחזרו לעזה, ומתחילים כבר לעשות פוליטיקה תוך כדי ולקרוץ לדי. לא, אתה יודע למה אני לא יכול... אבל השאלה באמת, איך אתה מסביר את זה? תראה, בן גביר עם כמעט 10 מנדטים. אבל זה, תראה, אבל זה נורא פשוט, בהגדרה, בהגדרה. זאת אומרת, הסנטימנט הציבורי הולך ונהיה יותר ימני, יותר קיצוני. אחרי אסון, כדוגמת אסון שמחת תורה, ואחרי 115 ימים שבהם יש הישגים כבירים לצהל ולישראל, אבל אין תמונת הכרעה דרמטית. המציאות מורכבת, מה לעשות? אז אין ספק שיש גם איזושהי תזוזה מסוימת, כדרך אגב הרבה יותר קטנה ממה שבן גביר חושב. תזוזה מסוימת אל עבר עמדות של ימין קיצוני. זה קורה בכל מדינה שנמצאת במצב של לחימה. בזמן לחימה, רעיונות של מסע ומתן ושל הסדר פוליטי הם פחות פופולריים. אבל בטווח הארוך, אין תחליף לסיים או להשלים את המהלכים הצבאיים גם במהלכים מדיניים. שמיר הבין את זה אחרי מלחמת... אבל אולי, ורק מילה סיום כאן, אולי... הדרך היותר נכונה, גם מכיוון שמאל, היא זו של אייזנקוט וגנץ, כי אתה רואה שהם כותפים בסוף את הפירות בסקרים, על העמדות המתונות שלהם, על כניסתם לקבינט המלחמה, שבטח אני מניח שאתה מברך על עצם נוכחותם. אני הצבעתי בעד זה, למרות שאנחנו באופוזיציה, אבל אתה יודע, ככל שמכונת הרעל... ואתה חושב שיש להם תרומה בעצם למצאותם בקבינט. כן, אין לי ספק. אני רק חושב... הייתי שואלים גם לדרי יש בעיניך, כאיש מתון. דרי חבר קבינט? משקיף.
דרי קיבל מינוי של משקיף לקבינט? הוא יושב שם. אה, זה משהו אחר. משהו אחר. אני קצת מתקשה עם מצב שבו אנשים שלא אמורים להיות בישיבות קבינט נמצאים בישיבות קבינט. זאת אומרת, יש לך אחריות. הוא אפילו לא שר. על פי דין, שב שם עם השר. הוא אפילו לא שר. עכשיו, אתה שואל אותי, האם דרי הוא אדם מתון בדעותיו המדיניות? אחד האסונות שלנו, שהמנהיגות החרדית שיודעת את האמת על העניין המדיני, ברוח פסיקתו של הרב שח, השתעבדה לביבי בשביל אינטרסים סקטוריאליים. אבל זה שווה כבר תוכנית אחרת. דרי יודע את האמת. היה כאן לפני זה השר בן צור שאמר, הזמינו אותנו לכנס, ולא הופענו בו. להבדיל מהשר גולדקנופ, שלדעתי עשה טעות מאוד מאוד גדולה, ואני אומר לך הדבר האחרון על אייזנקוט וגנץ. מה שהיה נכון לפני 100 ימים, לאו דווקא יהיה נכון עוד 20 ימים, וככל שנתניהו הולך ומתמכר ומשעבד את כולנו, בעצם לקמפיין הפוליטי של השישה באוקטובר והימים שלפניו, אני חושב שאייזנקוט וגנץ צריכים להתחיל לשאול את עצמם, מהם הקווים האדומים שלהם, ומתי הרגע בו הם צריכים לומר לנתניהו, אתה לא מנהל מלחמה, אתה מנהל קמפיין פוליטי, כנראה גם קוראים סקרים ורואים שרוב הציבור שלהם עדיין רוצה שישארו. אתה יודע, אנחנו כאן לא בשביל המשכורת, אנחנו כאן לא בשביל המשכורת השמנה של חברי הכנסת והשרים. אנחנו כאן כדי לקדם ערכים ורעיונות. לחברי הכנסת אולי יש משכורת שמנה, לשרים כפי שראינו. לשרות אין משכורת כנראה. הם מצרכים. כן. אז בוא. גם חוטפים מכות. גם צריכים סיוע של בני משפחה. שרון אמר שטוב להיות שר, היום רואים שקשה להיות שר. אני רק אומר, אני מעדיף להיות שייך למחנה פוליטי עם פחות מנדטים, אבל עם ראייה יותר מפוקחת ועם שקיפות מלאה למול הציבור. התפקיד שלנו הוא להציג חזון של שמאל ציוני שמאמין גם בביטחון וגם בתהליך מדיני, וזה אנחנו נעשה, ואני מבטיח לך שיהיו מספיק קונים בבחירות הבאות לרעיונות שלנו. חבר הכנסת גלעד קריב, תודה רבה לך. תודה. ועכשיו איתנו זוהר אביגדורי, קרוב משפחה של טל שואם שנחטף לעזה. שלום לך, ערב טוב. שלום, וקרוב משפחה של שתי משופרות. שזה חשוב לא פחות. אתה יודע מה, אני אשאל אותך, מה מצבן של המשוחררות בימים אלו? איך הן חוות את התקופה הזאת? תראה, עברו כבר יותר ימים בחזרה איתן מאשר בשבי, תודה לאל. ויש איזושהי חזרה לשגרה, לעבודה, ללימודים, יחד עם הבנה שדרוש ריפוי לא מעט של מה שקורה, מה שקרה. והתרגלות למצב החדש של להיות ידועניות. והן עדיין שואלות, מעקלות, צריכות ללכת לטיפול. איך החיים איתן דווקא בחלוף כמעט חודשיים, כשנראה שחוזרים כביכול לשגרה, דווקא אז פתאום צצים לך דברים שאנשים מתמודדים איתם כל החיים. אחרי שחולף הוואו הזה, שכולם עוטפים אותם. אנחנו נשאיר לצינת הפרט, קודם כל. נשאיר לצינת הפרט. כמובן, כמובן. נחלת הציבור. ואני גם אגיד שאני לא רואה אותן כל כך הרבה, כי אני עדיין חזק 24-7 במאמץ להחזיר את שאר התפקים. אז בוא נדבר על המאבק הזה, ואנחנו נמצאים בעיצומו של ויכוח שפתאום הופך גם לפוליטי. ואתה רואה שבאגף הימני יש מי שפתאום מזהה את המאבק של מטה משפחות החטופים, אנשים אומרים שאולי אנשי קפלן השתלטו על המטה, קולות שאנחנו שומעים שמנסים לנכס אתכם לצד אחד, איך אתם מתמודדים עם זה? תראה, קודם כל, בוא נגיד, זאת שאלה פוליטית החלוטין, זאת אולי לא שאלה מפלגתית, זאת אולי שאלה שהיא זה אמור להיות א-פוליטי, משהו שיחד את כולם. ואני אסביר את מה שיש לי להגיד. אפשר? בבקשה, של זה אתה כאן. מעולה. השאלה של איך מדינת ישראל פועלת במצבים כאלה, שנכפת עליה מלחמה ונכפה עליה משבר כזה של פליטים, היא שאלה פוליטית. היא שאלה שנוגעת לסולם הערכים של מדינת ישראל, למה חשוב יותר ומה חשוב פחות. היא שאלה שמטבע הדברים מקרינה על שאלות אחרות, כמו זהות הממשלה, עניינים של ביטחון, הגנה, התיישבות, ראינו אתמול, המרואיין הקודם שלך דיבר על זה. ולפיכך זאת שאלה פוליטית לעילה ולעילה. זאת לא שאלה שצריכה לשבת על קווי השבר הרגילים של הימין ושמאל, כמו שאנחנו מכירים את זה. וזאת גם לא שאלה פרסונלית. כלומר, אנחנו תומכים במשפחות בכל צעד שיביא את חטופים, לא משנה מי יביא אותו. יביא אותו מחר איתמר בן דביר, יקבל מחיאות כפיים. יביא אותו מחר בני גנץ, כנל. יביא אותו מחר בנימין נתניהו, בבקשה.
כלומר, אין פה משהו מפלגתי, אבל זאת שאלה פוליטית מאוד. אתם סומכים על קבינט המלחמה שיקבל את ההחלטה הנכונה אם באמת תגיע לידיו את האפשרות לבצע עסקה? מה יש לי אם לא לסמוך על קבינט המלחמה? אני עומד בחוץ עם שלטים, ואני עומד בחוץ עם מגפון, ואני מבהיר, ואני מארגן הצהרות גדולות שמגיעים אליהם אנשים מכל רחבי החברה הישראלית, עשרות אלפיהם. אני חושב שזה משדר מסר מאוד ברור על מה רצון העם, על אף רעשים של קיצונים מהצד השני שבאים לעשות צעדים חסרי אחריות. אתם סומכים על נתניהו שיקבל את ההחלטה הנכונה, או שאתם חושדים שיש לו גם שיקולים זרים שמנחים את החלטה טוב? מה זה שיקולים זרים? שיקולים פוליטיים? שיקולים פוליטיים, כן. כי הרי הוא מתחייב בד בבד לניצחון מוחלט, לא בטוח שזה דר בכפיפה אחת עם שחרור עכשיו. אין לי אלא לסמוך על בנימין נתניהו. אני לא מעוניין בהחלפתו ולא בהדחתו כרגע. הוא מוביל את הספינה. הוא שומע, הוא מקשיב ונמצא בקשר עם משפחות. אני בטוח שעל כל שיחה שאני ושכמותי עושים לו, יש 10 שיחות של מחנה אחר, חסר אחריות ומשיחי. ואני מקווה שבנימין נתניהו ידע להיות המנהיג והמדינאי שהוא מצהיר על עצמו ככזה, וידע להביא את הדברים הנכונים, כמובן לא לבד, אלא יחד עם עוד אנשי מדינאות אחראים, שגם הם יושבים בקבינטים. איך אתם רואים כמתי משפחות החטופים, כגוף החצי רשמי שמוביל את רוב המשפחות, את המאבק הזה נגד הכנסת הסיוע ההומניטרי לעזה, האם לא היה נכון? ולו בשביל ההצהרה והנראות כלפי חוץ, שתצטרפו כמטה למאבק הזה. אני לא הבנתי שאלה, יש הרבה מאוד משפחות שנמצאות שם. אבל עדיין, המטה לא אמר, אני מצטרף למאבק, מוביל את ההפגנות האלו. כאמירה, אנחנו לא מוכנים שייכנס סיוע הומניטרי, כל עוד איננו לפחות מידע ממה שקורה בצד השני. תראה, אני יכול להגיד לך שאני כמשפחה הוזמנתי לדבר הזה, ומולי הייתי ירושלים, במאהל שלנו מול מעון ראש הממשלה, יכול להיות שהייתי מצטרף ליום אחד או שניים. אני חושב שעצם העובדה שאנחנו פועלים במקביל גם מול בית ראש הממשלה וגם במחסום כרם שלום, מידע כאלף עדים שיש פה שאלה, כפי שאמרתי קודם, שחוצה מחנות פוליטיים, ויש הרבה מאוד דרכים לוודא שהמאמץ שלנו נושא פרי. באשר להצטרפות של המטה, יש במטה פורום שמורכב מנציגי כל המשפחות, מקבל החלטות בצורה דמוקרטית. כנראה שההחלטה הזאת לא קיבלה את הרוב הדרוש. ולכן משפחות שרוצות ומעוניינות עושות את זה יחד עם פעילים מסורים, לא פחות מהפעילים שאנחנו רואים פה בהפגנות מול בית ראש הממשלה. אני רוצה לסיום לדבר איתך בפן החרדי האמוני, על שיתוף פעולה מאוד מקסים, מרשים, נוגע ללב שעשית עם המגזר, בהצהרות, בתפילה משותפת. מה אתה יכול לספר לנו על זה? אני יכול להגיד שזה מעניין, זה ממש ממשיך את אותה תמה. כלומר, אני לא רגיל לעמוד שכם אל שכם עם הציבור החרדי במאבקים, אבל ממש מהשבוע הראשון שאנחנו נמצאים כאן, בכלל, בכל המאבק הזה, אנחנו גילינו דבר אדיר, שהציבור החרדי באמת נמצא איתנו שכם אל שכם בסיפור של פדיון שבויים. מצאנו גם את המנהיגים, גם את הפוליטיקאים, גם שם מצאנו אוזן קשבת, ובעיקר, בעיקר, את המוני עם ישראל החרדים שבאים אלינו לחבק, לתמוך, להתפלל ביחד. זה פשוט, אין לי מילים לכמה זה מראה שבאמת עם ישראל הוא יודע להתאחד ולבוא יחד סביב הדברים שהם באמת לשם שמיים. אני באופן אישי, גם ככה הייתי איש מאמין לפני כן, וגם ככה הייתי בקשר מאוד חזק עם הקדוש ברוך הוא, אבל הדבר הזה אין ספק שהראה לי שבאמת יש הרבה נתיבים לאותה מטרה, ואני חושב שבלעדי התמיכה של הציבור החרדי, לא הייתי איפה שאני היום באופן אישי, ולא היינו במאבק איפה שהוא נמצא. ואפשר לומר לסיכום שהשיחה הזאת מעוררת אמונה, כשרואים גם אנשים כמוך שמובילים את המאבק באחדות ישראל, בייחוד השורות, בתוך לב אחד, בעזרת השם שנראה את החטופים כמה שיותר מהר, בחזרה בבית. תודה רבה לך. תודה רבה. בשורות טובות. תודה לכם. ואיתנו בפינת פרשת השבוע, פרשת יתרו, הרב אברהם סתיו, מחבר ספרי הלכה, לוחם בחיל התותחנים. שלום לך, הרב סתיו. שלום, שלום. לפני שנתחיל לעסוק בפרשת השבוע, אי אפשר בלי פרשיות השבוע, ואנחנו רואים את התמונות של קריאת התורה, של דברי התורה, של השירה לפעמים,
מתוך השטח, ואתה רואים את המדים עליך, איך התחושה באמת של חייל שמקיים מצוות בתוך עזה? קריאת התורה, תפילות, מניינים, איך התחושה? קודם כל, התורה שמתקיימת בעזה היא תורה מאוד אחרת, היא תורה מאוד שונה, כי לפעמים ביטולה או קיומה, ואני באופן אישי לא נמצא בתוך עזה, אני נמצא על גבול עזה, אני יורה על עזה, עוזר לכוחות שלנו שנמצאים בפנים, מתוך חיל התותחנים, והחוויה דווקא לפעמים הרוחנית ביותר, היא הרגע, היו פעמיים כאלה לאורך כל המלחמה הזאת, שלא התפללתי תפילת מנחה. לא יודע מתי בפעם האחרונה בחיים יצא לי להיות ביום שבו לא התפללתי תפילת מנחה, ובמלחמה הזאת זה קרה פעמיים, שהיה כזה רצף של משימות, של ירי, שפשוט ידעתי שאני לא צריך ולא יכול ואסור לי להתפלל תפילת מנחה, ואני מגיע לאיזה מקום, לאיזה קשר עם הקדוש ברוך הוא, עם עם ישראל, שנמצא מעבר למקומות הרגילים שבהם מתפללים תפילת מנחה, ולכן יש גם את הערך העצום של הכנסת ספרי תורה והריקודים והתורה, אבל פתאום מתגלה גם איזה משהו יותר עמוק, יותר תשתיתי מהתורה והמצוות הרגילים שלנו. ואנחנו נמצאים בפרשה של קבלת התורה, וממש יש את התחושה, כשאתה רואה את הסרטונים האלה של הקידוש המשותף, שכל הדברים היהודיים המשותפים, אתה רואה חלק שמים יד על הראש וחלק גם בלי, אתה מרגיש ממש תחושה שלא מרגישים כאן בעורף, שהתורה אומרת, ויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד. אתה רואה את אחדות הלבבות, והשאלה היא איך מנחילים את זה גם לתוך הבית, מה אפשר להסיק מפרשת השבוע, איך אתה רואה את הדברים? שאלה שמעסיקה אותי ממש מהימים הראשונים למלחמה, איך מייצרים אחדות בתוך הסיפור הזה, כי יש אחדות ללא ספק, בתוך שדה הקרב יש אחדות שהיא בכלל לא נמצאת בסימן שאלה, אבל האם בכלל היא אפשרית במקומות אחרים? כי אתה יודע, יש את הדברים של רשי, של המדרש, שמאוד מאוד אוהבים לצטט אותם, להתחבר אליהם, שויחן שם ישראל כאיש אחד בלב אחד, אבל זה רק החלק הראשון של רשי. רשי ממשיך ואומר שויחן שם ישראל, רק שם, רק מול הר סיני, עם ישראל חנה כאיש אחד בלב אחד. אבל כל שאר החניות היו במריבות ובמחלוקת. כלומר, חניה זה מקום מאוד מאוד בעייתי, שחונים ביחד, ואני מגיע מ4 חודשים שבהם אני נמצא עם אותם 10 אנשים מתחת לאותו אוהל, ושומעים כל אחד את הקולות של השני, ומריחים את הריחות של השני, ונמצאים ממש אחד בתוך השני. אבל בכל זאת יש את התחושה שדווקא שם היום יש את הכיש אחד בלב אחד, מה שאין אצלנו. דווקא איפה שאתם חונים ביחד, נמצאים ביחד. בדיוק, כי מחנה זה מקום שהוא מזמן הכי הרבה מריבות שיכולות להיות. כל אחד נמצא בסיטואציה שבה הוא יכול לדרוך על השני ולקחת את משהו מהשני. וזה נס שעם ישראל חונה כאיש אחד בלב אחד, וזה נס שיש איזה משהו, איזה תודעה משותפת שמשהו מאוד מאוד ברור לה, שזה אמת מאוד מאוד חזקה, האמת של הר סיני הייתה כפה עליהם הר כגיגית, היה איזה אמת בהירה כל כך, שכל המחלוקות הקטנות, שכל השיקולים האישיים, כולם התגמדו מולה. אני חושב שאנחנו נמצאים ברגע כזה. אנחנו נמצאים ברגע כזה שגם בתוך המחנות הצבאיים, שבהם אפשר היה לריב ולהסתכסך על 1,000 דברים, אבל יש איזו בהירות כל כך גדולה. יש שפת אמת מעניין, ממש בנוסח דברי הרב, שאומר שקפה עליהם הר כגיגית, המציאות הייתה כל כך ברורה, שפשוט לא הייתה להם אלטרנטיבה, לא באמת הייתה כפייה, אלא שלא הייתה להם שום אופציה אחרת מלבד לראות את הדברים בצורה כזאת שהם מתייצבים כאיש אחד. והשאלה, יכול להיות שזה באמת, זו התחושה בשדה הקרב. ובסוף יש לרב מהלכים גם בעורף, אנחנו מכירים את אביו של הרב שהיה כאן לפני כמה שבועות. השאלה היא איך מנחילים את זה גם לציבור הישראלי, כי אנחנו רואים כאן בכנסת שכל השיח של הכיתוב, של המחלוקת, פשוט חוזר כאילו כלום לא קרה. אני חושב שאנחנו יודעים שכשעם ישראל היה מול ההר,
גם אז היה שם תנודות, ורגע אחרי, רגע אחרי שעם ישראל נמצא מול הר סיני, רגע אחר כך הוא חוטא, הוא חוטא בעגל, עד שהמלך במסיבו נרדים נתן ריחו, הם היו כבר עם עין אחת בהר סיני, ועין אחת כבר לקראת העגל, ולימדונו רבותינו שהמפגש עם רגע של פחד, הוא מייצר פתרון זמני. והרגע הזה של האימה המצמיתה של הר סיני, או להבדיל אלף אלפי הבדלות, החרדה של שמחת תורה של השביעי באוקטובר, זה משהו שמייצר פתרון מיידי, אבל לא ארוך טווח. ואנחנו לא יכולים רק מתוך האימה הזאת להתחבר, ואנחנו חייבים להמשיך את העבודה האיטית, ההדרגתית, של הבנייה של תורה משותפת, של תורה שנכתבת, התחילה אולי להיכתב במחנות, בשיחות של אל עומק הלילה תוך כדי משמרות, אבל היא צריכה להמשיך בתהליכים מאוד מאוד איטיים, ולא לחשוב שאיזה רגע אחד של פחד הפך אותנו לעם אחד לנצח. והפרשה הזאת מתחילה עם חותנו של משה שמגיע ואומר לו נבול תיבול, זאת אומרת אתה לא יכול לקבל החלטות כאיש אחד. האם גם כאן אתה מוצא קווים מקבילים למה שקורה בהנהגה הישראלית, שאפשר לומר שאיש אחד 15 שנה הוא מקבל את ההחלטות כמעט לבד? אני חושב שאחד הדברים המאוד מאוד יפים שאני רואה בשדה, בדרגים שבהם אני מסתובב, אני לא מסתובב בקבינט הביטחון. אני רואה את הקצינים מדרגות של מגדים, מחתים, ואני רואה את שרי אלפים ושרי המאות, אפרופו באותה הקבלה. בדיוק, כן. את שרי אלפים ושרי המאות, את המגדים, את המחתים, את מפקדי, קצת לפעמים את אלה שמעליהם, ואני רואה את היכולת להקשיב, את הפתיחות, את זה שלפעמים יצא יותר מפעם אחת שאני כחייל פשוט לחלוטין מגיע אל מפקד, אל המפה, אל המגד, ומציע הצעה ומעיר הערה, ותמיד איזו הקשבה מלאה בענווה, מלאה בהבנה שהאמת לא נמצאת במקום אחד, והתהליכים של קבלת החלטות חייבים להיות שקופים ומלאים בענווה ורצון לקבל. אני חושב שיש לנו את זה, עם ישראל קיבל את זה. האם זה נמצא גם למעלה? אני מקווה, אבל אני לצערי לא יודע. הרב אברהם סתיו, תודה רבה לך, להמשך שבוע נעים. תודה, תודה, כל טוב. עד כאן התוכנית שחור לבן לשבוע זה. אנחנו ניפגש כאן שוב בשבוע הבא. בשורות טובות עד אז, אנחנו צריכים את זה יותר מאי פעם. שבוע טוב.